שלום לכולם, אני שער שושן וזה הגלקסי A5 2017. תגידו שלום לרקע החדש, הקולנית המגניבה הזאת רק הגיעה, מלא אותה בכל מיני שטויות. אני מאוד אהבתי את הקטע הזה, נתקנתי פה תאורה, וזה, אני חושב שזה מאוד נחמד. אם אתם גם אוהבים או לא, תגידו לי בתגובות, אני רוצה לשמוע מה דעתכם. עכשיו היום אנחנו הולכים לדבר על הגלקסי A5 וה-A7 של 2017, השיגו אותם ממש לאחרונה. יש הבדל קל בין A5 ל-17, אני אעשה אותם ביחד, אבל עדיין מדובר פה בגלקסי A5, זה מה שאני מחזיק כאן. אז המכשיר הזה, שבטח ראיתם את הפרסומות עם שירן מליאר וצביקה הדר ושחר צוברי, שהוא כאילו more than you need. עכשיו, המכשיר הזה הוא בין ה-J, שזו סדרה המוזלת, לבין ה-S, שזו סדרה יקרה, שממש עוד מעט נראה גם גרסה חדשה, את ה-S8, אז בינתיים הוציאו את ה-A, המטרה של ה-A היא לתת איזשהו פייט, נגיד ל-Huawei P9, או ל-OnePlus 3T, שהם כולם בסביב אותו מחיר, זאת אומרת, ה-A7 הוא 2,400 שקל, ה-A הוא 2,000, השאר הם בערך באותו מחיר, ויש לו לא מעט הפתעות בפנים, בואו נראה מה חדש פה. סמסונג עשתה פה הרבה מאוד מאמצים כדי שתרגישו שמדובר במכשיר פרימיום. את הגב שלו מעוגל, הוא מזכוכית, כל הקצוות פה עם הזכוכית 2.5D, ואת המכשיר מרגיש כאילו הוא שווה הרבה מאוד כסף. אבל כמו שראיתם שהוא נפל לי עכשיו מהיד, זה משהו שקורה פה הרבה, כי הכל פה מזכוכית. אבל שהוא גם מאוד חלק, לא פעם הוא נפל לנו מהידיים, אמנם לא רחוק, אבל עדיין, בוא נגיד, זה מרגיש קצת לא בטיחותי להסתובב איתו, בטח לא אם אתם קלוצים ודברים נופלים לכם מהידיים, קצת פחות נוח. אבל הפיניש זכוכית, תסתכלו, נראה כמו מכשיר יוקרתי ומוצלח. המסך בגודל 5.2 אינץ' שמציג תמונה בפול HD, עכשיו זה פאנל מסוג סופר אמולד, שזה כמו שאנחנו מכירים סדרת ה-S, מדהים. הוא נותן את הצבעים הכי טובים, הבהירות גם מאוד גבוהה, הצבעים נראים מצוין, והכי חשוב השחור, רמת השחור פה היא גבוהה מאוד, זאת אומרת שהשחור הוא שחור, הוא היעדר צבע, הוא לא אפור מאוד מאוד כהה, שזה משהו שאין לאף אחד אחר. עכשיו, יקחו בחשבון שגם ל-J7 יש, וגם ל-J5 מסך סופר אמולד, אבל איכשהו שם זה ממש לא מציג את הצבעים כמו ב-S8, אני מסכה ב-S7, שהוא מדהים. עכשיו, האם יש איזושהי פואנטה לעובדה שאני יכול לראות את השחור המדהים ביותר כשאני משחק קלאש רויאל או פיפה, או שסתם עונה להודעות בוואטסאפ? התשובה היא לא, אין לזה שום משמעות, לא באמת שמים לב לזה. זה נחמד מאוד, בוא נגיד שאתם משתמשים בשמש, אז הקונטרסט הוא מאוד מאוד בולט, אז אפשר ממש לראות שזה חשוב מאוד, כי יש לנו הרבה מאוד שמש במדינה הזאת. אבל זה לא למה הייתי בוחר דווקא במכשיר כזה או אחר. עכשיו, המכשיר הזה גם תומך ב-Always On, זאת אומרת שהמסך יכול להמשיך לפעול גם כשהוא סגור. אני לא יודע אם אתם צריכים לראות את זה בתאורה הזאת, אבל יש פה את השעה. עכשיו, אני מוצא את זה די מטריד, שזה כל הזמן מציג דברים ומודיע לי, זאת אומרת, אפילו במסך המפעל, זה תמיד מרגיש כאילו משהו קורה בטלפון וצריך לשים לב אליו. אני מעדיף כשאני סוגר את המכשיר, אז אני סוגר אותו. המסך לא פועל, ואני יכול לדעת שכרגע זה סגור. אבל מי שרוצה, זה פועל, זה לוקח מעט מאוד מהסוללה, אז זה נחמד מאוד. המבנה של המכשיר בדיוק כמו כל שאר המכשירים של סמסונג, יש כאן את המקש האמצעי, שהוא גם סורק טביעות אצבע, שהוא טוב, הוא לא הכי מדהים, הוא לא הכי גרוע שלהם, הוא ממש בסדר גמור, ויש עליו את המקשים כאן בצד. המקש שעובר בין אפליקציות ומקש של החזור. עכשיו, להבדיל מה-S, למשל, סדרת ה-S, אין רטט, אין פידבק במגע, והאור, אי אפשר לקבוע כמה זמן הוא יהיה פועל. וזה כאילו, למה הפונקציות האלה לא נמצאות פה? למה זה צריך להיות רק בדגם היד? כאילו, מה מיוחד כל כך שצריך לשים את זה רק בסדרת S, אבל לא בסדרת A? היה נחמד מצדם, היו מכניסים את זה. אם תסתכל על המתחרים שלהם, כן? אלה חברות שמכניסות מיליון פיצ'רים למכשירים שעולים אותו דבר. ואילו פה אתה משלם את אותו מחיר, ומשום מה אתה לא מקבל את הדברים האלה. מערכת ההפעלה כאן היא אנדרואיד 6, אני כן אגיד שסדרת ה-S כרגע קיבלה את העדכון לאנדרואיד 7, אז יכול להיות שממש בקרוב גם כאן זה יגיע, אבל הם לא מבטיחים שום דבר. עכשיו, מעל האנדרואיד יש כמובן את הממשק TouchWiz של סמסונג, הממשק שהיא שם אותו על כל המכשירים שלה,
מי שאוהב אותו, מי שלא אוהב אותו, תלוי בכם. אני כן יכול להגיד לכם שהוא לא גורע מתוך מערכת ההפעלה הבסיסית. הוא מוסיף הרבה מאוד פונקציות נחמדות, הוא גם מסודר בנוח, אבל יש פה תמיד את המגירת האפליקציות, ואי אפשר לבטל אותה כאן. נגיד, גם אם כן, זה עניין שלכם, אתם אוהבים את זה או לא. בכל מקרה, הממשק שסמסונג מוסיפה מתורגם היטב, אין איתו בעיות, עובד מצוין. וזה מביא אותנו לביצועים, כאן יש את המעבד אקסינוס 7880, 38 ליבות, 3 ג'יגה רם, מאוד נחמד. זאת אומרת, אין פה ממש בעייתיות, 32 ג'יגה יחסון גם תקבלו עליו מובנה. הביצועים טובים. באנטוטו, מבחן הסינתטי הזה, הוא קיבל אזור 60,000 נקודות, שזה טוב. אבל אם זאת הנוט 4 נגיד של שיומי קיבל כמעט 80,000 נקודות, אפילו קצת יותר, האם זה אומר שהוא יותר טוב ממנו ב-20,000? משהו? לא, לאו דווקא, הדבר הזה לא ממש מייצג משהו, אבל זה איזושהי דרך סינתטית לדעת מה, בוא נגיד, ביצועים של משחקים. זה כן אומר לנו בצורה די ברורה, זה זועק לנו, המכשיר הזה לא בנוי לגיימינג, הוא נחמד מאוד, הוא עובד יפה. אגב, היו פה לא מעט לגים, שזה יוצא דופן לראות בכלל מכשיר בימינו לגים, כן? אבל היה פה כל מיני בעיות, שזה היה מאוד מאוד מעצבן, שפתאום הוא נתקע, מתחיל לחשוב, לא כיף. בעניין המצלמה, פה יש קטע מעניין. מקדימה ומאחורה זו אותה מצלמה, 16 מגה פיקסל, זאת המצלמה של הגלקסי S6, לקחו אותה, זרקו אותה בפנים, גם אחורה, גם מקדימה, שזה די יוצא דופן, אני חושב שזה אולי המצלמה הקדמית עם הרזולוציה הגבוהה ביותר שיש כרגע בסלולר מחברה מוכרת כלשהי. עכשיו, איכות התמונות עצמה טובה מאוד, הייתי אומר גם הטובה ביותר שתקבלו במחיר הזה, כי שאר המכשירים המוזלים, אתם יודעים, הסינים הפשוטים יותר שעולים באותו דבר, אצלהם האיכות של המצלמה היא קצת פחות טובה, שזה לא כזה כיף. אז כאן איכות התמונה טובה מאוד, הווידאו הוא בפול HD בלבד, אין 4K, זה קיים רק בדגם של ה-S. האיכות עצמה היא טובה, אבל זה קצת מבאס שאין פה את ה-4K, כי 4K קיים במכשירים הרבה יותר זולים. בכל מקרה, מבחינת מצלמה סלולרית, זה בין הטובות ביותר שתמצאו במחיר הזה. הסוללה המובנית כאן היא 3000 מיליאמפר, ב-A7 זה 3600 מיליאמפר, המסך שלו גם טיפה יותר גדול, זה די מתכזז. עכשיו, כבר על פי החברה, הזמני שימוש צריכים להיות כמעט זהים. אני יכול להגיד לכם על ה-A5, הגענו בימים העמוסים ביותר לאזור, ללילה עם אזור ה-30 ומשהו אחוז סוללה, שזה יפה מאוד. בימים פחות עמוסים הגענו גם אזור ה-50 אחוז סוללה לאותה שעה. זאת אומרת, הבטריה פה יפה מאוד. האמת שהיה קצת קשה לגמור את הסוללה, זה היה ממש מחזיקה יפה מאוד. את ה-A7, אתם יכולים לראות את הסקירה המלאה באתר WiseBuy. בכל מקרה, הנתונים שם היו כמעט זהים מבחינת הסוללה. היא פשוט יותר גדולה, אבל גם צורכת יותר אנרגיה. את הסוללה פה בכל מקרה טוענים דרך חיבור USB-C, שזה המכשיר הרשמי שיצא אשכרה לשוק של סמסונג, לפחות בישראל, עם חיבור USB-C. כי היה את זה לנוט 7, אבל הוא עלה באש. אז אחלה של סוללה. אז על תצוגה מצוינת, מצלמה מוצלחת וקורא טביעות אצבע די בינוני, הגלקסי A5 מקבל מאיתנו 8.6. אם אתם רוצים לראות את ההשוואה המלאה, אתם יכולים להיכנס בלינק כאן למטה. יש שם גם השוואה של מחירים ועוד הסקירה המלאה, אם אתם רוצים ממש להתעמק בעניינים. תעשו לנו סאבסקרייב אם אתם רוצים לראות עוד דברים כיפים, ואל תשכחו, אנחנו פה כדי לעזור לכם לעשות קנייה חכמה.